הציפור הנודדת, כתבה ריקי זקן. התעוררה ציפור שיר לבוקר סתווי, מתחה כנף, חיכה חיוך לבבי. השמש יצאה ללטף כל ראש, סנאים מציץ מתוך הברוש. היום אנדוד למרחקים, אקדים רעם וברקים. אצטרף ללהקת הציפורים הנודדות, נזמר עד שנגיע לארצות החמות. כי הבוקר סתווי, עננים מתפזרים והשמש מתאמצת לראות כשהעננים מסתירים. וכשבא ענן אפור, את האופק לא רואים. לא אוכל לשיר, אם יתקרר, מה קורי? אני אפה מבוקר סתווי, המבשר בואו של קור. וחכו לי, כי באביב אחזור.